ערב טוב לכולם. אני אדבר היום בקצרה על ההשפעה על הילד של כפיית הורות על הורים שאינם יכולים לגדלו, ועל האחריות והזיקה שזה יוצר בין הילד לבין המדינה. אנחנו בשלב השני של הכנס, שלב הספיד אינו מתיימר חלילה לא למצות את הנושא וגם לא להציגו באופן מלא, אלא פשוט להניח זווית נוספת על שולחן הדיונים המכובד הזה שאנחנו שותפים לו היום בערב. ואני אבקש אבל להתחיל בהערה מקדימה, בדיסקליימר. חלילה, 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 שלא ישתמע מהדברים שאומר בהמשך, שלדעתי נקודת המבט לפתרון המחלוקת בשאלת ההפלות היא נקודת המבט של הילוד. אין בדיון שאנחנו נקיים פה בהשפעה של ההורות הכפויה על הילד הנולד, באחריות המדינה לכך, כדי חלילה להסיט או לקרסם, ולו במעט מהדיון החשוב שנדון כאן בכנס, על זכותה של האישה לבחור להפוך או שלא להפוך לאם. הדיון שאני מבקשת לעורר מנקודת המבט של הילד, אינו אלא בבחינת מעין הצבת מראה, בפני אותם אנשים אשר בשם זכותו של הילד, מבקשים לכפות על האם את לידתו. מראה שמבקשת לעצור ולחשוב אילו חיים צפויים לילד הזה אשר לידתו נכפתה על אמו, ואיזו אחריות יש למדינה אשר כפתה את המשפחתיות הזו. משום שלהורות הכפויה השפעות רבות ומגוונות על הילד לכל אורך חייו, קצרה העירייה כאן וקצרה האוטוריטה המקצועית שלי בכלל, לפרוס את כל הרבדים האפשריים ואת עומקם של המשמעות של להיות ילד למשפחה שביקשה שלא להביאו לעולם. אני חושבת שכולנו מבינים בעצמנו את החשיבות של להיות אהובה, להיות רצויה. כולנו מכירים את ההשפעות הפסיכולוגיות הקשות שיש לניכור הורי, להורות שהיא בעל כורחה על אותו הילד. וברשותכם אני כך אבקש להביא בפנינו שיר של אלביס פרסלי שנקרא In the Ghetto, ונראה את הבית הראשון שלו, ואומר השיר: On a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto, and his mama cries, because if there's one thing that she doesn't need is another hungry mouth to feed in the ghetto. אז אנחנו מביאים את הילד לתוך הסיטואציה הקשה, המורכבת הזו, של אי מסוגלות של המשפחה, אי מסוגלות של האם לתמוך בו, אם זה אי מסוגלות כלכלית, סביבתית, רגשית, לגדל את הילד, מקום מגורים, חינוך, סביבה בטוחה לגידול הילד. מהרמה ולו הנמוכה ביותר של קניית צורכי החיים הבסיסיים, חבילת הלידה הבסיסית, מחירי החיתולים. אנחנו מוצאים ילדים בהזנחה, באותות, שוכבים פעמים רבות במיטתיהם, עם ההפרשות, אמאות שחיות בעוני, שחורים שבלית ברירה מועלות את הפורמולה, בהרבה מים, פשוט מן הטעם שהפורמולה היא כל כך יקרה, והילדים האלו מגיעים בסוף למצב של תת תזונה. אז ממשיך הבית השני ואומר, People, don't you understand? אומר לנו אלוויס בשירו, The child needs a helping hand, or he will grow to be an angry young man someday. והשיר הזה אגב במקור נקרא The Vicious Circle, המעגל האכזרי שלמעשה אנחנו מביאים את הילד לעולם. אנחנו נתייחס כמובן גם להיבטים הכלכליים המשמעותיים של גידול ילד, ואם אנחנו נסתכל על המחקרים שבוחנים את העלות הממוצעת של גידול ילד בארצות הברית עד לגיל 17, אנחנו מדברים על כרבע מיליון דולר לילד. כמובן שהמחיר הזה משתנה בהתאם לגילאים של הילדים, אבל זה המחיר הממוצע במשפחות ממעמד הביניים בארצות הברית. אם אנחנו נתייחס לדוגמה למשפחות חד-הוריות בארצות הברית שחיות בעוני,
אנחנו עדיין נמצאים באזורים של כ-175 אלף דולר לגידול ילד בודד. אז אנחנו מסתכלים על אותה מדינה שקופה את האורות על אותם אנשים. אגב, אותה מדינה מוסמכת גם לקחת את הילד מאותם ההורים. שני אירועים מצלקים, טראומטיים, כמובן לילד, להורים, המדינה מוסמכת לכפות על פלונית הורות, ולהניח, בניגוד לדעתה של אותה אישה, שהיא הורה מספיק טוב כדי להביאו לעולם. אותה מדינה רשאית אחר כך עם היוולדו להניח ולהוכיח שבדיוק אותה אימא, לא שהייתה מספיק טובה כדי להביאו לעולם, איננה הורה מספיק טוב כדי לגדלו. עצם האפשרות החוקית הזו שקיימת ומיושמת בפועל של הוצאת ילדים מהוריהם הביולוגיים, עומדת תפיסה שלא כל אדם יכול להיות הורה, אז המדינה יכולה לקבוע לאחר הלידה שהאימא הזו איננה מתאימה להיות אימא, אבל היא לא יכולה לאפשר להם להעיד על עצמה לפני הלידה, לומר, אני לא אוכל לעמוד בזה, מטעמים שונים, רגשיים, פסיכולוגיים, כלכליים. אני לא אוכל לעמוד בגידול הילד. ואנחנו אומרים, אי אפשר מחד להתייחס אל העובר כאל בן אדם, נושם, קיים, עם רגשות, כדי לכפות את הבאתו לעולם, מבלי להתייחס לכך שבסופו של הדבר מביאים לעולם אדם חי, נושם, עם רגשות, עם צרכים שהאם לא יכולה לתת להם מענה. אז יש לנו חסר בשיח של המתנגדים להפלות, שנותן המון מקום לזכותו של הילד כבן אדם בשלב ההיריון, וההתעלמות מקורות אותו אדם בדיוק דקה לאחר היוולדו, בייחוד כשאנחנו מדברים על ארצות הברית. מדינה לא סוציאלית, שלא מסייעת. האמירה שלי, אם המדינה מחייבת אנשים להפוך להורים בעל כורחם, חלה על המדינה חובה, מכוח יצירת המצב הזה, לדאוג לכך שאותו ילד יקבל את המענה המלא בתוך המשפחה. את המדינה כפית על שני הצדדים האלו, האם, והילד את המשפחתיות הזו, תמחי בה במשפחה הזו באופן מלא. מגורים מתאימים, כלכלה, חינוך, תמיכה רגשית. מדינה לא יכולה להיות לא סוציאלית מצד אחד, ומחייבת הורות מהצד השני. עצם ההחלטה של כל מדינה ובדינה בארצות הברית, שתבחר לאסור בהפלות, יוצרת חובה משפטית, זיקה משפטית בין המדינה, לבין התא המשפחתי הזה, לדאוג לכך שכל התנאים הנדרשים לקיומו, חינוכו, בריאותו, הנפשית והרגשית של הילד, מתקיימים. זה פסק הדין שאולי הייתי הולכת עליו בארצות הברית, בהינתן שמדובר במדינה שחל באיסור על ההפלות, לייצג ילדים ואימהות שהביאו ילדים לעולם בנסיבות האלו, ולומר בבית המשפט, יש לכם חובה משפטית כלכלית מוגברת כלפי הילוד. על הזכות שלי להיוולד, יאמר הילד, הגנתם? עכשיו קיימו גם את זכותי לחיות בכבוד. תודה רבה לכם.